הוא הפך מאדם נורמטיבי לאימת שוטרי משטרת ישראל ואימת שופטי בתי המשפט. זה לפחות מה שאומר כתב האישום שהוגש נגדו. מייחסים לו גם את הבעלות על אחד מאתרי האינטרנט הפרובוקטיביים והנועזים ביותר במדינת ישראל, עדנה קרנבל. אמיר מלמד, ברוך הבא. תודה שהצטרפת אליי להיום. מה שלומך? אהלן, בסדר גמור. מה שלומך? ברוך השם. ספר לנו קצת, אתה יודע, ככה לצופים, אתה דמות שמי שקשור בעולם המשפט ומי שקשור בתחום הזה של אקטיביזם, ואתה יודע, המאבקים של האזרח נגד השלטון, אתה דמות מוכרת. אבל הציבור הרחב, אני מניח שהרוב לא מכירים אותך. ספר לנו ככה בקצרה, שנקרא מבוא לאמיר מלמד. אני יליד 1973, יש לי 3 ילדים כיום, תאומים בני 19, הגדולה בת 21. הוכנסתי לבית משפט לענייני משפחה בשנת 2017, אני ללא עבר פלילי. נפתח תיק חלוקת רכוש, מזונות ומשמורת ילדים. שנקרא גירושין. גירושין. כן. וראיתי שאני מקבל הליך לא הוגן. אתה יודע, אני יודע לזהות אם ההליך הוגן או לא. ואז בעצם ההליך לא הוגן זה בעצם ראיות לעבירות פליליות שמבצעים גם צוות בית המשפט, וגם בעצם המומחים שמינו לחלק את הרכוש, גם היה לי ראיות שהם פועלים בניגוד להחלטות משפטיות, וכשאני מודיע את זה לבית המשפט הוא פועל בניגוד להחלטה שיפוטית, שזה עבירה פלילית, אז בעצם בית המשפט כאילו לא רואה בזה שום בעיה. אז הגשתי תלונות במשטרת פתח תקווה, והבאתי ראיות שגם הצוות וגם בעצם המומחים פועלים בניגוד להחלטות שיפוטיות ופוגעים לי בזכויות. וכשאני מדבר על זכויות אדם, זה בעצם הזכות להליך הוגן, הזכות לשוויון בפני החוק, הזכות לכבוד. יש לנו דברים בסיסיים. זכויות בסיסיים, כן. ובעצם אני רואה שבעצם אני מנסה לקבל תשובה. אני רואה שגדי בש, הוא המשפטן של התחנה, בעצם מסרב לתת לי תשובות מה קורה עם התלונה שהגשתי. אני מבקש לדעת איפה זה יתקדם, אם עשו משהו, לא משהו. ואז עוד גם ניסו להפוך את התלונה עליי, לכאורה שאני אולי איימתי על צוות בית המשפט, מה שלא היה. התחלתי לקרוא את פקודות ונהלי משטרת ישראל, וראיתי שהצוות של משטרת פתח תקווה מתנהל בניגוד לפקודות ונהלי משטרת ישראל. מה שנקרא, הפקודות קיימות, אבל אף אחד לא ממלא אחריהן. הפקודות קיימות, קודם כל הן גם לא חתומות על ידי אף אחד. יש פקודה ונוהל, אבל אף אחד לא חתום למטה. אולי זו הסיבה שהם לא מיישמים, אני לא יודע, אבל עדיין יש פקודות ונהלים שקראתי אותם, שהם בעצם לטובת זכויות אדם. אגב, הרוב מפורסם, זאת אומרת, מי שרוצה יכול להיכנס לגוגל. אתה עושה גוגל, פקודות ונהלי משטרת ישראל, יש בסביבות 900. ובעצם שוטרי התחנה לא מכירים בכלל, לא את החוק, הרוב לא מכירים בכלל את החוק ואת זכויות האדם, וכל דבר הם אומרים, תפנה לגדי בש המשפטן, תפנה לגדי בש. אתה בא לגדי בש לקבל תשובות, הוא מסרב לענות ולנמק את ההחלטות שלו ולמה הוא לא חוקר ולא כלום. ויצא לך, נגיד, לערור או להגיש תלונות לערכאות גבוהות יותר, כדי שתקבל את השירות שאתה צריך? אני הגשתי עררים. קודם כל, יש לי זכות על פי חוק החלטות והנמקות 1958 לקבל הנמקה על החלטה. אז קודם כל לא הצלחתי לקבל הנמקה, כי כאשר ההחלטה היא לא חוקית, אז הבן אדם לא מנמק לך אותה. וגם אם בעצם ערערתי לפרקליטות ולנציבות ולכולם, כולם מגנים על כולם, ובעצם התלונות מטויחות. מה המטרה שלך? כי תכף אנחנו נצלול ככה יותר לעומק לגבי הפעילות שלך והאופן שבה אתה רוצה להשיג את המטרות. אבל ככה כבר בהתחלה חשוב להבין מה המטרה. אם הייתי נותן לך את האפשרות לבחור איפה כל זה ייגמר. מה אתה רוצה להשיג? אני בעצם רוצה שאם אני נכנס לאתר של הייעוץ המשפטי של משטרת ישראל, שבעצם סמכותם לדאוג שהמשטרה תעבוד על פי החוק, אני רוצה בעצם שהמשטרה תעבוד על פי פקודות ונהלי משטרת ישראל, כי זה הזכויות שלנו. אם אני נכנס לאתר של דוברות של הנהלת בתי המשפט, ורשום שם שבסמכותה לאשר דיונים שיהיו מתועדים ומוקלטים, שלא יפנו אותי לשופט הדן בתיק, כי זה לא בסמכותו בכלל לאשר תיעוד ופרסום, זה בסמכות הדוברות. כן. ואם בסמכותם לפרסם פסקי דין ודברים כמו עניין ציבורי שיש בעניין שלי, להביא לידיעת הציבור. אם אני מוציא מכתב לעורך הדין איילת פילו, שאני מספר לה על הפשיעה בתיקים שלי, היא לא עונה לי אפילו למכתבים. אפילו לא עונה. זאת אומרת, היא יכולה לענות ולהגיד, קראתי ולא התרשמתי, אבל אפילו לא עונים. ברור, ואם אני תפסתי אותה פעם אחת בטלפון, רציתי להיפגש איתה, אמרה לי, התקשר עליי בשעה 4, התקשרתי בשעה 4, היא חסמה אותי והיא לא עונה לטלפון. זאת אומרת שהיא אפילו לא רוצה להיפגש, להביא לידיעת הציבור. זאת אומרת, אם אני ככה סוכם את זה לנקודה אחת, אתה אומר, אני בסך הכל רוצה שיעבדו בצורה מסודרת, לפי הנהלים, לפי הפקודות, לפי הכללים. זה כל מה שאתה רוצה. ואז לי ולילדים שלך ולתושבים יהיה פה הכל בסדר, בשביל זה אנחנו משלמים הרי בסביבות 50% מיסים, כדי שאנחנו נקבל את השירותים שמובטח לנו. אנחנו כבר מעל. אתה יודע, אם אתה עצמאי, אז בכלל כבר אנחנו באזורי ה-60%, שיהיה לנו בהצלחה עם זה. אמן. אנחנו הולכים לאירוע, באמת עם תחנת המשטרה, אתה מגיע לשם, לפי מה שראיתי, ראיתי קצת פודקאסטים, קצת פרסומים שלך,
ואתה לא מקבל את השירות שאתה רוצה לקבל, ואז בעצם אתה אומר, מה שנקרא... את השירות המובטח לי, כן, בוא נגיד. כן. ואז אתה בעצם מגיע כמו, מה שנקרא, לקוח במסעדה, ואומר, סליחה, אני שילמתי, אני רוצה לדבר עם בעל הבית. משהו כזה. ואומר, אני רוצה לדבר עם מפקד התחנה. עם מנהל התחנה, כן. מה קורה כשאתה מבקש לדבר עם מנהל התחנה? הגעתי שם ללשכה, יש אחת בשם לימור, שהיא מציגה את עצמה כמזכירה של מנהל התחנה. רציתי להיפגש לתאם פגישה, כי יש פה עניין מאוד מאוד דחוף. היא אומרת לי, תוציא מכתב ותגיד, תרשום שאתה רוצה להיפגש איתו. אמרתי לה, תקשיבי, אני נמצא פה, אם אתם עובדי ציבור, אני הציבור, אתם עובדים שלי. אני אפתח יומן, תגידו מתי נוח לכם, עוד שעה, עוד יום, עוד שבוע, אני אבוא. לא, תוציא מכתב. ראיתי שאין לי עם מי לדבר, הלכתי הביתה, בזבזתי את הזמן, הוצאתי לו מכתב, אני רואה שהוא לא עונה לי, יומיים, שבוע, כן, לא עונה לי. עוד פעם נאלצתי להגיע לתחנה. ובלית ברירה, היא לא רצה לתת לי להיפגש איתו. פתחתי את הדלת של המשרד, אמרתי לו, יש עניין מאוד חשוב שאני חייב להיפגש איתך, החבר'ה למטה, מפרים את הזכויות שלי. תוציא מכתב. אמרתי לו, תקשיב, הוצאתי כבר כמה מכתבים, אין מכתב שאתה חתום עליו, וזה הכל מצולם ופורסם ביוטיוב. אז הוא התעצבן, הוא אומר לי, טוב, אני לא רוצה להיפגש איתך, לא מתאים לך, תפנה למח"ש. אני אומר לו, תקשיב, אני לא רוצה לפנות למח"ש, אני רוצה סך הכל להיפגש איתך, יש פה דברים שאתה צריך לשבת עליהם איתי. אז אתה רואה שהוא לא רוצה להיפגש כדי לא לתת תשובות, אז אתה מריח שמשהו פה לא מתנהל כמו שהוא צריך להתנהל, והוא גם יודע מזה. כן, זאת אומרת, התחושה שלך הייתה שזה מתנהל במה שנקרא במעמד צד אחד, ומה שאתה מבקש, שואל, חושב, לא מעניין אף אחד. זאת אומרת, נתקלת באיזושהי אטימות, אם אני ככה סוכם. כן, אם הוא מחויב על פי חוק להחזיר לי תשובה בכתב, וגם על פי פקודות ונהלי משטרת ישראל, כתוב אם שוטר קיבל פנייה בכתב, הוא מחויב לחזור אליך, כי זה בעצם מתבסס על החוק לתיקון סדרי מינהל. אם הוא לא מחזיר לי תשובה, בעצם הוא עובר על החוק. אני יכול להגיד לך שאתה יודע, אנחנו כעורכי דין, אלה שעוסקים בתחום הפלילי והמינהלי בפרט, אם עזוב את המשטרה באופן כללי, רוב רשויות המדינה, אם הם היו מתנהלים בצורה תקינה, סבירה, על פי נהלים, כי הכל כתוב, לא צריך לתקן פה כמעט כלום. הכל כתוב, המדינה הזאת מתוקתקת. לא צריך לתקן כמעט כלום. נכון. הפקודות כתובות, הנהלים כתובים, החוקים כתובים, בצורה באמת ללקק את האצבעות. טובי המשפטנים ישבו וכתבו את זה, פשוט לא מיישמים. נכון. ואני רוצה להוסיף על זה עוד משהו. מה שמפריע לי זה שכאילו יש איזושהי תחושה שהרשויות, ואני לא מדבר על אנשים ספציפיים, אני מדבר באופן כללי כל הרשויות, משטרה, בתי משפט, לשכת עורכי הדין, כולם. קצת איבדו מה שנקרא, את נקודת האיזון הנכונה בתפקיד שלהם. כי התפקיד שלהם הוא לשרת את הציבור. אתה יודע, הם עובדי ציבור או משרתי ציבור, בדיוק כדי לתת שירות לי ולך, וחלקם עושים עבודה נפלאה, ויש אכיפה וכו' וכו', אבל כשמגיע בן אדם ויש לו, מה שנקרא, תלונה, או מענה, או שהוא רוצה הסבר, או שהוא רוצה באמת, מה שנקרא, הוא יותר קפדן מהאזרח הממוצע. כי האזרח הממוצע, בטח הישראלי, מגיש תלונה, סוגרים לו אותה, יאללה, בסדר, מתקדם. יש אנשים שעומדים על הזכויות שלהם, כמוך. אני רוצה, מה שנקרא, בוא תסביר לי. אני רוצה לטעון בפניך, לטעון את הטענות שלי, ואני גם רוצה לקבל יחס. כשמגיע כזה אזרח, הסיכוי שלו לקבל מענה הוא, אתה יודע, זה כמו מחט בערימת שחת. אתה, אולי 1 מ-1,000 שוטרים תמצא מישהו שבאמת ייתן לך את היחס הזה, וזה באמת חבל. כי אני באמת חושב שאפשר היה את האירוע שלך עם תשומת לב, מה שנקרא, בסיסית. לא עכשיו צריך מה שנקרא, להתחבק איתך בלילה. לתת לך את תשומת לב הבסיסית, לשמוע את הטענות, לתת החלטה מסודרת, היו יכולים להימנע מזה, זה ככה מה שנקרא, כצופה מהצד. אתה מסכים? ברור, כי ברגע שהוא מנמק לי את ההחלטה, אני לא צריך לערער עליה, כי אני יכול להראות אותה את הפקודה ואת הנוהל שהוא מתנהל בניגוד לפקודה. אני אתן דוגמה הכי פשוטה. אם תשאל כל אדם, מי מוסמך לחקור תלונה כנגד שוטר? המחלקה לחקירות שוטרים. יפה, זה מה שאתם יודעים. יש פקודה מטעם משטרת ישראל, שכתוב מי מוסמך לחקור תלונה כנגד שוטר. קודם כל רשום שם שכל תחנה מחויבת לקבל את התלונה. קבלת תלונה תמיד. שהרבה מהם אומרים, אנחנו לא יכולים לקבל את התלונה כנגד שוטר. אמרתי להם, חבר'ה, זה רק לקבל. לא. כן, שב תקרא. לא. הם חייבים לקבל אותה. ברור. ואז בעצם הם חייבים להודיע למספר אנשים על פי הפקודה, ואז הם מתחילים בחקירה מסוימת. אם יש חשד סביר שהשוטר ביצע עבירה, שהעונש שלה עד שנת מאסר, זה אך ורק בסמכות משטרת ישראל, לא מח"ש. ואם זה מעל שנת מאסר, משטרת ישראל אמורה להעביר את תיק החקירה שהם התחילו לבדוק ולחקור ולבדוק, להעביר את זה עם כל הממצאים למח"ש. כיום מה שהם עושים, הם מתנהלים בניגוד לפקודה הזאת, סוגרים את התיק במיידית, אין עבירה פלילית ומעבירים את התיק למח"ש. זאת אומרת, הם מתנהלים בניגוד לפקודה של משטרת ישראל. ולמה נראה לך שהם עושים את זה? כי
קודם כל, אם זה בחוסר ידע, אני לא יודע אפילו אם המשפטן של התחנה מכיר את הפקודות והנהלים, כי אני קראתי ודיברתי איתם, הם לא מכירים אפילו לא את הפקודות ולא את ההנחיות, הם לא מכירים. זאת אומרת, זה או חוסר ידע או מה? או חוסר ידע, או שבעצם הם רוצים לשמור על החברים שלהם. אתה יודע, אתה נמצא בתחנה, עכשיו, על פי הפקודה ובנוהל, אם אתה בניגוד עניינים, אז עדיין אתה חייב להעביר את התלונה הזאת, מפקד המרחב מחליט איזה תחנה תטפל בתלונה כנגד אותו שוטר, כדי שהחברים שלו. כן. אז הוא מחליט למרחב אחר, לתחנה אחרת. זאת אומרת שיש, לפי מה שאתה אומר, הסכמה בשתיקה כזה של כל השוטרים, שאם מישהו מגיע להתלונן לשוטר, אז קצת שמור לי ושמור לך כזה? כן. מגבים את אחד משלהם? הם שומרים עליהם, הם גם יודעים שמח"ש עצמה יטייח את התלונות, ויש לי ראיות שמח"ש עצמה מטייחת את התלונות. יש אחת בשם נורית פחים מהמרחוב השלושה בפתח תקווה. שולחת לי מכתב לקוני שעורך דין מאן דהוא או ראש זרוע מסוימת החליט לא לפתוח בחקירה כי לא הונחה תשתית ראייתית. בלי נימוק. קודם כל לא הונחה תשתית ראייתית כי לא הזמנתם את השוטרים לחקירה, בוא נחקור אותם, אולי יהיה פה איזשהו סוג של תשתית. וגם אם היא לא מצרפת ייפוי כוח מטעם העורך דין שהיא מדברת בשמו. ואם אני רוצה לתפוס את העורך דין לראות אם נורית פחים המיופת כוח שלו, הוא לא עונה לי ולא חוזר אליי. כן. אז יש פה כל היתר. אגב, זו אחת הרעות החולות שגם אני כעורך דין נתקל בהן, וזה ממש מקומם, כשמגישים תלונה למח"ש, ואתה גם מצרף איזשהן, מה שנקרא, ראשית ראייה משל עצמך, והם מחליטים על בסיס מה שאתה הגשת בלבד, לסגור את התיק, כי אין תשתית ראייתית לעבירה. אתה יודע, עלית פה על נקודה. ברור שאין תשתית ראייתית לעבירה, כי קחו את השוטר, תשאלו אותו מה היה, קחו את המצלמות גוף, רוב השוטרים היום, בטח הסיירים, מסתובבים עם מצלמות גוף. תעשו את הבדיקה הראשונית, אבל באמת המחלקה לחקירות שוטרים, אלה הם כן איזשהו תיק. בדרך כלל כשנשים נפגעות, כשיש משהו שקשור למין או משהו בסגנון הזה, אז הם חוקרים באגרסיביות יתרה, אבל בתיקים שגרתיים של מה שנקרא האזרח הפשוט שחוטף סתירה או חוטף פה או חוטף שם, הם באמת סוגרים את זה בצורה לקונית, ובאמת באמת חבל, כי התחושות בציבור הן קשות. אתה יודע, יש איזושהי פסיקה של בית המשפט העליון, יש איזשהו משפט כזה, שמסביר למה הרשות חייבת לנמק את ההחלטות שלה. כי בית המשפט העליון קובע, עם ספינקס אי אפשר להתווכח. זאת אומרת, אם יושב בפניך גוף, משטרת ישראל, פרקליטות, לא משנה מי, והוא שותק. כשהספינקס שותק, אתה לא יכול להתווכח איתו. מה שמייצר אצל האזרח תחושות מאוד מאוד קשות של קיפוח, של התעלמות, של התעמרות, ואז בעצם רוב האזרחים שותקים, עד שיש, אתה יודע, מתי מעט של אזרחים שבאים ואומרים, תשמעו, מה שנקרא עד כאן. נכון, הגזמתם. ממש, כאילו, תנו את השירות הבסיסי. אז אנחנו בעצם מדברים על האירוע הזה של מפקד התחנה, אתה מגיע לשם ומבקש לקבל את השירות, ואומרים לך לא, לך למח"ש, ואז אתה עושה מעשה שמה שנקרא, אנחנו רואים היום, עולה לך ביוקר. אתה מחליט להמציא לו מכתב התראה לפני נקיטת הליכים. כן. שמי שלא יודע בקרב הצופים, פעולה פשוטה. כותבים מכתב, אני מציע לך לתקן את צעדיך לפני שאני תובע אותך, ומגישים. פרקטיקה משפטית ידועה. ספר לנו איך זה היה. הגעתי ב-15/11/2022, בדקתי איפה הוא גר במרשתת, מצאתי את הכתובת בפתח תקווה, אז הגעתי ביחד עם דניאל אמירם, שהוא מטעם קבוצת הלב בפייסבוק, תומך בהורים גרושים בהליך גירושים שלהם, בן אדם מקסים. הגעתי לקומה, דפקתי בדלת, אשתו פותחת את הדלת. שורה תחתונה, אני אומר לה, את אשתו של יניב פינקל, היא אומרת, כן, אמרתי, יש לי מכתב למסור לו, היא מתקשרת אליו, אומרת, יניב, יש בן אדם נחמד בדלת עם הדגש על הנחמד, כי כן. אני לא השגתי גבול ולא ימתי. רואים את זה גם במצלמות. רואים במצלמה, זה פורסם 1,000 צפיות אפילו ביוטיוב. עומד כמה צעדים אחורה, כדי כמעט לא מתקרב אני אפילו עמדתי לדלת. בפרוזדור, מרחק כן. של 1.5 מטר ממנה. ואז היא מתקשרת, יניב, יש בן אדם נחמד בדלת, רוצה למסור לך מעטפה. ואז היא סוגרת את השיחה, הוא לא רוצה לקבל, סגרה את הדלת ואני הלכתי. ירדתי למטה. היא צילמה אותי מלמעלה כדי לשלוח ליניב את התלונה. יניב זיהה אותי כי הסתובבתי הרבה בתחנה, וכנראה הוא לא הבין למה, בן אדם מסתובב פעם בתחנה, ואני התחלתי לרחרח שם, איך אומרים, לחפור במאורת הארנב, לראות מה קורה פה, איזה עסק לא חוקי מנהלים פה. ובעצם היא שלחה לו את התמונה, והוא כנראה ביקש ממנה להגיש תלונה במשטרה. הגיעו אליה תוך 10 דקות, רבע שעה, עובדים את תחנת פתח תקווה, זה גם פורסם ביוטיוב. ואז בעצם היא מספרת את הסיפור שבא בן אדם למסור מכתב, ובעצם היא לא מחכה לשום מכתב, ואולי הילדים נבהלו. אבל כאילו היא לא אמרה שלא השגתי גבול ולא איימתי, זאת אומרת לא בוצע שום עבירה. בן אדם שמקבל את התלונה צריך לחשוב, האם בוצע עבירה, האם הוא השיג גבול? לא. האם הוא איים? לא. אין עבירה פלילית. כשאני מוציא מכתבי התראה לאנשים, אז גם מגיע, דרך אגב זה אפילו פחות סימפטי ממה שאתה עשית, כי כשאני מוציא מכתבי התראה אז מגיע אופנוען מגודל עם קסדה ומצלמות על הראש, ומגיש את המכתב ומבקש לך לחתום על תצהיר, ואם לא אז הוא גם מדביק לך את זה על הדלת. כך ממציאים מכתב. יפה, אז אני הייתי עדין, באתי למסור מכתב זכות חוקית, לא ביצעתי שום עבירה, להפך יש לי זכות. מה הייתה הטענה? שעצם זה שהגעת לשם זה ההטרדה? זה שהבנת איפה הוא גר זו ההטרדה?
אני אגיד לך בדיוק מה היה. בקיצור, אז לצורך העניין, הגישה תלונה, הם באו אליה הביתה, שתבין, אם אני ארצה להגיש תלונה במשטרה, מישהו יבוא אליי ויגבה תלונה? לא. אף אחד. זאת אומרת, זה כבר, איך אומרים, אכיפה בררנית, אתה לא נותן הליך הוגן. ותוך איזה חצי שעה 40 דקות באו אליי הביתה, דפקו לי בדלת, אמיר יפתח משטרה, אמיר יפתח משטרה, יש לנו צו מעצר וצו חיפוש צו מעצר ב-40 דקות? כן, ברור שזה. אני יודע ששום שופט לא יחתום על צו מעצר, כי אין עילת מעצר פה, אז לא פתחתי להם את הדלת. אחרי 3 שעות הם פרצו לי את הדלת. זה גם צולם במצלמה נסתרת אצלי. באו אליי למיטה, אמרו לי, אתה חשוד בגין הטרדה. עכשיו, אין שום עבירה שנקראת הטרדה בחוק העונשין, גם אם תחפש מהבוקר עד הערב. יש בחוק בזק ושידורים הטרדה באמצעות מתקן בזק, ששרק יש אם אתה הטרדה מתקשר, באמצעות אבל... מתקן בזק, אבל זה לא המקרה, כן. אוקיי? גם לא הייתה פה הטרדה, אם אני דופק בדלת והסרטון מראה את מה שהיה, אין פה עבירה, אוקיי? אבל הם רצו כנראה לרחרח מה יש לי במחשבים עליהם. אז איך אומרים? אז בעצם פרצו לי הביתה, הפכו את כל הבית. לקחו לי טלפונים, מחשבים, כספות, מלא ציוד. לקחו את זה אליהם. ובמקום עצמו לא נתנו לי את הצו המעצר, שעל פי החוק הם מחויבים לתת לי את הצו מעצר חתום על ידי שופט במקום. הראו לי משהו בטלפון. הגעתי לתחנה, חקרו אותי, והביאו אותי למחרת בפני שופט. אני מספר לכל השופטים... עצרו אותך לילה. עצרו אותי לילה שמה. ישנת בתחנת פתח תקווה? בתחנה פתח תקווה. בחדר העצורים שם. כן. והביאו אותי למחרת בפני שופט בפתח תקווה. ואני אמרתי, אני לא צריך להיות מיוצג, אני מכיר את זכויות האדם, ואם השופט הוא מחויב להגן על הזכויות שלי, אז אני לא צריך לדאוג בכלל. מה שנקרא, מספיק שהוא רואה את חומר החקירה. אגב, סתם כדי שהצופים יבינו. בשלב הזה, כשבן אדם נעצר, אתה כמובן תקן אותי אם אני טועה, אבל כשבן אדם נעצר בשלב הזה של מעצר הימים, הסנגור בכל מקרה לא רואה חומרי חקירה, רק המשטרה והשופט רואים את חומר החקירה, ואתה כמי שנעצר אומר לעצמך דבר כזה, אני יודע מה עשיתי ולא עשיתי, מספיק שהשופט יפתח את תיק החקירה ויסתכל, ויבין שאין פה עילת מעצר, ואני הולך הביתה. וגם יקשיב לי, הוא צריך לשמוע את דבריי, אז קודם כל זכות הטיעון הבסיסית. כן. עכשיו, בעצם מה שקורה, על פי חוק המעצרים, בעצם כשמוגש דוח סודי או מוגש בקשה להוצאת צו מעצר, הם קודם כל צריכים או לתמוך את זה בתצהיר, שלפי דעתי מחויב לבקש תצהיר, או שבעצם הוא מוזר לאחר השבעה, ובעצם הוא מתחייב להגיד, אני מבין את מה שאמרת, ואני מתחייב לומר את האמת. ואם לא תאמר את האמת, אתה צפוי לעונשים הקבועים בחוק. אני מת לראות את השוטר שנפגש עם העונשים הקבובים בחוק על שקר בתצהיר בבית משפט. אז בכל מקרה תצהירים הם לא ממלאים, וגם הם לא, אחרי ההזרה הם לא אומרים, אני מבין, ואני מבין את ההזרה. גם אם יגידו שכן, מישהו יעשה להם משהו. אף אחד לא יעשה להם כלום, בדיוק. ובעצם סיפרתי לשופט, אלי ברנד, מה שאני מספר לך, אותו דבר, דפקתי בדלת, רציתי לתבוע אותו, אז השופט צריך לשאול, למה אתה רוצה לתבוע בן אדם? כאילו שוטר, אמור לגן על הזכויות שלך, למה שתתבע אותו? אז הוא שומע מפה, מוציא מפה, והורה על כליאתי של איזה 3 ימים. העריכו לך מעצר 3 ימים? העריכו לי מעצר 3 ימים. לקחתי מישהי מהסנגוריה הציבורית, עלינו למחוזי בלוד. הראיתי לה באותו מעמד בדיון את הצו מעצר ואת הצו חיפוש וחדירה לחומרי מחשב, זה צו מעצר בעצם לא חתום על ידי שופט, אין חתימה, אין חותמת, גם אין עילת מעצר, זאת אומרת, אתה רואה שכל 10 מפוברק. אז היא באה לשופט, עשתה את ההצגה שלה, כי אנחנו יודעים שהרבה סנגורים ציבוריים מוכרים את הלקוחות שלהם. אתה אמרת. נכון. עכשיו, על פי החוק, כל מסמך שבעצם בית המשפט מקבל אותו, הוא צריך לסרוק אותו לתיק בית המשפט ביחד עם הפרוטוקול. אז קודם כל היא הראתה לו את הצו מעצר ואת הצו חיפוש וחדירה לחומרי מחשב ששופט אמור לראות, הוא רואה שזה בעצם לא חוקי. לא הוא לא סרק את זה לתיק בית המשפט, ובעצם בהחלטה הוא רשם שנראה שהצווים ניתנו כדין. איך אני יכול להוכיח שהם לא ניתנו כדין? הוא לא מצרף את זה אפילו לתוך התיק. כן. זאת אומרת, ההתנהלות עקומה מהרמה הפקידותית ועד רמת ההחלטה בפועל. כן, ובעצם העריכו לי את המעצר, ואותו הגשנו עוד פעם ערעור. השופט קבע להביא אותי לדיון בערעור. לא הביאו אותי לדיון הזה, הייתי, אתה יודע, אצל יחידת נחשון, והוא בעצם ניהל את ההליך בלעדיי, הוא הפר את ההחלטה של עצמו. היית לפחות בטלוויזיה, ב-VC, במצלמות, או שגם זה לא? לא הביאו אותי בכלל לדיון ולא הייתי ב-VC. ערר על מעצר בלי שאתה שם. כן, הוא הורה להביא אותי לדיון, הוא הפר את ההחלטה של עצמו, הוא ביקש מהסנגורית למחוק את הערעור מהמניעים שלו, אם היא דיברה עם החברה שלי שהיא לא מוסמכת להחליט בשמי, אז מחקו את הערעור, רצו להשאיר אותי 6 עד ראשון בבית הכלא, כנראה אם מדובבים הוא קצת למשוך מידע עליי. בעצם גם הערכת המעצר שלך וגם העררים שהגשת ונדחו, היו בעילת מסוכנות. זאת אומרת, אנשים צריכים להבין את עילות המעצר. כשעוצרים בן אדם בישראל, זה או על מסוכנות, או על שיבוש הליך החקירה, או על הימלטות מפני הדין. יש עילות מעצר, כן, אפשר לעצור סתם. יש איזה 3, משהו כזה, ברור. ואתה בעצם בחרו להדביק לך את עילת המסוכנות. מישהו נימק מה המסוכנות שנשקפת ממך?
בשלב הזה עוד, במעצרי ימים. בשנת 2022 לא נימקו, כי אין פה שום מסוכנות. אני ללא עבר פלילי, כולה באתי למסור מכתב להתראה לפני תביעה. אין פה שום דבר בחומר החקירה שהם יכולים לראות שמהווה עילה. איך הייתה החוויה של אדם נורמטיבי שפתאום ככה, מה שנקרא, נקרא מהבית שלו ונזרק בתא מעצר? גם בתא המעצר בתחנה וגם בתא המעצר בבית המעצר. יש חוויות נוראיות. תראה, ההרגשה היא נוראה, כי בעצם אני יודע לשלם את המחיר. זאת אומרת, אם אני עושה טעות, אני יכול לבוא לבן אדם ולהגיד לו, תשמע, אני מתנצל, טעיתי, אני לא מתבייש, אוקיי? ופה בעצם אני הוכנסתי לכלא, וחשתי התעוררות שבעצם המערכת שנועדה להגן עליי, משתפת פעולה כנגד תושב שבעצם חושף פה את האמת, מספר מה קורה פה, ובעצם בית המשפט, לא רוצה להגיד בית המשפט, בית המשפט זה בניין, נקרא לזה שופטים לכאורה, שבעצם משתפים פעולה עם משטרת ישראל, ששתיהם רוצים לשים אותי בכלא ושתיהם משתפים פעולה. בואו נכניס אותו לכלא, כי אנחנו יכולים. התחושה שלך היא שכל המערכת עשתה יד אחת, כדי, מה שנקרא, במקום לתת לך את התשומת לב, את ההסבר, את היחס, את הסעד שאתה מבקש, פשוט מה שקרה להשתיק אותך ולזרוק אותך באיזשהו תא. זה לא תחושה, בעצם הכתבי דין עם ראיות לעבירות פליליות שמבצעים גם התובעים שמגישים את המסמכים לבית המשפט וגם השופטים עצמם, שבעצם משתפים עם זה פעולה. אני אתן דוגמה הכי פשוטה, במחוזי בלוד. גדי בש אמר לפרוטוקול שנמצאו אצלי סמים בבית 52 גרם, אוקיי? אז בהחלטה השופט רשם שנמצא אצלי 270 גרם, שזה רשום בפרוטוקול 52. עכשיו הוא רשם שנמצא 270 גרם, וזה בעצם ההחלטה הזאת עולה לאוויר, שאתה נכנס בתור עורך דין, אתה רואה, מצאו אצל אמיר 270. עכשיו, יכול להיות שזה טעות, יכול להיות שזה מכוון. התפקיד של הסניגור שמייצג אותך, להגיש בקשה לתיקון פרוטוקול על פי חוק בתי המשפט סעיף 68. חבר'ה, יכול להיות שבית המשפט שתה משהו, או שטעה. קורה, אנחנו שותים בעבודה. היא לא הגישה את הבקשה הזאת. ואחרי שאני קראתי את התיק שהשתחררתי, הגשתי בקשה לתיקון הפרוטוקול. חבר'ה, טעיתם, אף אחד לא התייחס למה שכתבתי בכלל. אגב, מה שקורה בפרוטוקולים של בתי משפט, זה אחד הדברים שאתה יודע, זה סוג של הסכמה בשתיקה גם בקרב הסניגורים. אנחנו יודעים, לצערנו, שהרבה דברים נאמרים אוף דה רקורד, מחוץ לפרוטוקול, דברים חשובים. אמירות מאוד מאוד חשובות של שופטים, אמירות מאוד מאוד חשובות של צדדים, הערות שנזרקות מהספסל, כל מיני דברים שפרקליטים אומרים, וזה אף פעם לא נכנס לפרוטוקול. ואני יכול להגיד לך שברוב המקרים, גם אם תגיש בקשה לתיקון הפרוטוקול, זה איכשהו, מה שקרה, הפרוטוקול לא יכלול את מה שבאמת כתוב, ומשם אתה לוקח את זה בעצם לרצון להקליט דיונים ולצלם אותם, כדי מה שנקרא לחשוף את מה שקורה בפועל. נכון. ואיך המערכת מגיבה אליך כשאתה רוצה להקליט ולצלם דיונים? מה שקורה קודם כל, שבעצם על פי חוק בתי המשפט, כתוב בסעיף 68 במפורש, שכל דבר חייב להירשם בפרוטוקול, אלא אם כן בית המשפט ביקש את רשות הצדדים. הרבה פעמים הוא לא מבקש את רשות הצדדים, והקלדנית מהמניעים שלה היא לא מקלידה במצבים מסוימים, וזה קרה לי כי אני מעל 10-20 דיונים, יש לי ניסיון, עשיתי מחקר רציני. אז גם אם אני בעצם מגיש בקשה לתיקון הפרוטוקול, לפעמים לא מבקשים את תגובת הצד השני, שחייבים לבקש את תגובת הצד השני, לא מבקשים אותה. ואם אני מבקש בעצם להקליט את הדיון, אז לפעמים הם אומרים, אין לנו מה כאילו, הכל בסדר, יש לנו קלדנית. ואם אני רוצה בעצם לתעד ולפרסם, כי אני אומר בעצם זה דיון ציבורי, זה לא דלתיים סגורות. יש לי זכות לתעד ולפרסם שהציבור, הרי אתם נשענים על אמון הציבור, בוא נתעד ונפרסם, כמו שכל בן אדם נכנס פנימה, גם בוא נפרסם. הם לא מאשרים, לא משנה איזה סיבה הגיונית וחוקית וזכויות אדם אתה רושם בבקשה, לא מצאנו לנכון. זה המשפט, לא מצאנו לנכון, זה הנימוק לא הגיוני. שכנעתם אותי, לא מצאנו לנכון, בסדר, אז לא מצאתם לנכון. שמע, אמרת אמון הציבור, לא סתם כתבתי את זה פה וסימנתי בעיגול, זה אחד החולאים של המערכת, מכל מיני סיבות, גם מהסיבות שאתה מונה וגם מהסיבות שאני בדרך כלל מדבר עם הצופים שלי. אמון הציבור במערכת אכיפת החוק ומערכת בתי המשפט, בשפל שאני לא מכיר כמותו. אני יכול לומר לך שלקוחות מגיעים אליי למשרד ומבקשים את השירותים שלי, אין לי ודאות משפטית לתת להם ברוב המקרים, כי הכל תלוי בקריזה של שופט, ובקריזה של פרקליט ובקריזה של שוטר. מאוד מאוד קשה לנהל מערכת ככה, ואתה בעצם פותח לנו פריזמה חדשה של איזושהי לקונה, שאתה יודע, אנחנו כסנגורים מכירים אותה, אתה לא מעיף אותי מהכיסא, זו ההתנהלות היומיומית שלי, אני מכיר את זה. ואתה יודע, גם בקבוצות הוואטסאפ של הסנגורים, מדי פעם, כשאתה יודע, מתקבלת איזו החלטה של בית משפט, וכל הסנגורים שולחים את הפרוטוקול, אומרים, וואו, איזה יופי, כל הכבוד לסנגור, איזה עבודה עשית, ואז אתה קורא את ההחלטה, ואתה אומר, בסדר, כאילו, החלטה, בית משפט עשה את העבודה שלו, נהדר, אבל אנחנו כסנגורים יוצאים מגדרנו, ומתלהבים בהחלטה האחת שבה פועלים כמו שצריך. כשברוב ההחלטות, ההתנהלות היא, אתה יודע, בעינינו, מהפריזמה שלנו, מאוד מאוד מוזרה.
מאוד מוזרה, מאוד, מאוד פוגענית גם כלפי הלקוחות שלנו, ואין לנו כל כך את הכלים. כי אתה בתוך המערכת, אתה יודע, סיפרתי לך לפני שהדלקנו את המצלמות, על איזשהו אירוע שהיה לי עם תיק מעצר, שבו אין מסוכנות, לא אלימות ולא מין ולא שום דבר, אלא תיק של איזשהם טענות לעבירות כלכליות. ועצרו את הבן אדם ל5 ימים, ועוד 7 ימים, ועוד 8 ימים, ועוד 3 ימים. אנחנו מגיעים לשלב של כמעט 30 יום, ואני אומר לשופטת, גברתי, אין עילת מעצר, לקחתם לו את המסמכים, לקחתם לו את המחשבים, הוא מוגבל, אפשר לשים לו אזיק אלקטרוני, ישב בבית, לא יעשה כלום. היא אומרת לי, אדוני מכיר את מסוכנות כלכלית? אמרתי לה, לא. ואני כאילו פתחתי חוק המעצרים, אין מסוכנות כלכלית. יש שיבוש, יש הימלטות, יש מסוכנות לעד מסוים. לאדם, לציבור או למדינה, ביטחון המדינה. אין מסוכנות כלכלית. זאת אומרת, זה איזושהי המצאה שהמציאו כדי לקפח עוד מגזר של אנשים, שזה בעצם החשודים בעבירות כלכליות. ואמון הציבור בנסיגה, אני קורא למישהו להתעורר, גם בגלל הסיפור של אמיר מלמד וגם באופן כללי, המערכת במצב רע מאוד, תכף גם נדבר על ההצעות שלי ושלך על איך לתקן אותה. בסופו של יום, בילית כמעט 40 יום במעצר, או אפילו קצת יותר. נגלה ראשונה זה היה 40 יום. אחרי איזה חודש וחצי הם טענו שפרסמתי משהו בטיקטוק, שלכאורה היה אסור לי לפרסם דברים שחושפים את האמת. ובאו אליי פעם שנייה הביתה, גם אמרו לי שיש להם צו מעצר וצו חיפוש וחדירה למחשב, יש לציין שזה מטעם משטרת ישראל, שבעצם מי שמוסמך להוציא צווים זה אך ורק בית המשפט, וזה על פי תקנות סדר הדין הפלילי 1974. הם כאילו מוציאים את הצו ומביאים לשופט רק לחתום, להיות הסטמפה חותמת גומי. עוד הפעם, אם הוא חתם, אני לצורך העניין הגעתי לבית המשפט עם מצלמת גוף עליי, ואני אומר לה, גברתי, אני רוצה לצלם את התיק, בראשון לציון, אני רוצה לצלם את התיק, תני לי בבקשה מספר תיק, כי בעצם הם צריכים לרשום מספר תיק על הצו מעצר, הם לא רושמים מספר תיק, אני אומר לה, תני לי מספר תיק, אני רוצה לצלם. היא אומרת, מספר תיק, תיגש ליחידה החוקרת. אמרתי לה, תקשיבי, אני אגש אליהם, אני אעצב. ברור, אמרתי לה, אני רוצה לצלם את התיק, אני אבקש רשות מהשופט, הכל בסדר, רק תני לי מספר תיק שאני אגיש את הבקשה. היא אומרת, תפנה לזה. עכשיו, ברור שאין שום צו, והשום שופט לא יחתום על שום צו, ובעצם עובדי בית המשפט משתפים איתם פעולה שזה פשע, בדיוק הנקודות, אמיר, בדיוק הנקודות, שמה שנקרא, זה אפילו לא להיות צודק או חכם, זה פשוט לתת את השירות לציבור. אתה מבקש משהו שהוא כל כך אלמנטרי. שיש לי זכות לכך. תני לי את המספר תיק, אני רוצה לוודא שבכלל הוגשה בקשה לצו מעצר. לא, לך ליחידה החוקרת, כאילו אני לא עובדת אצלך, אני מניח שזו הייתה הגישה. בדיוק. אני לא עובדת אצלך, לך אליהם. הם לא חושבים שהם עובדים אצלנו. בעיה מספר אחת. אז בסופו של דבר, אתה אומר, בנגלה הראשונה 40 יום, ואז היו עוד נגלות. ובנגלה השנייה, 5 ימים, הם באו אליי הבית, הפכו לי את הבית, הביאו אותי ליחידה החוקרת, עוד פעם בפני שופט. ומה החשדות? נגיד שפרסמת משהו שאסור לך לפרסם, בסדר? נכנסת לטיקטוק, פרסמת איזשהו סרטון, שוב, אני רואה את התכנים שלך, בסדר? ראיתי, אני מכיר, ברוב המכריע של המקרים, התכנים הם פשוט מה שנקרא שיקוף של האמת. אתה מסתובב עם מצלמות גוף. מצלמת גוף עליי, ואני מפרסם את מה, אני לא משקר, וגם מצרף את לשון החוק, או את הנוהל שבעצם היא צריכה לעשות עליו, והיא עושה בית. אני רק מראה את האמת שהם פועלים בניגוד לסדרי דין. אז מה היו החשדות בעצם? ההפרת הוראה חוקית? הפרת צו שנועד להגן על אדם, או הפרת הוראה חוקית, בלה בלה. קודם כל ההוראה לא חוקית, כי בעצם שום שופט לא יורה שאסור לי לפרסם את האמת, אז כמובן ששופט לא מעורב בהחלטה הזאת. הוא הגיע לדיון, הוא מסר לי החלטה, עיר של דורון, שהוא מחויב, גם כתוב בפרוטוקול, הוא מחויב להקריא את ההחלטה, כי הוא בא איתה מהבית, והוא סירב להקריא את ההחלטה, אז אני יוצא מההנחה שבעצם הוא יקריא את ההחלטה לקלדנית, היא הקלידה משהו אחר, והוא בא מסר לי, והוא לא מעודכן, כי שופט לא יורה על בעצם שבן אדם לא יפרסם דברים שהם אמת. כן. אז סביר להניח שזה לא הוא. אגב, הרשויות קראו, הם נתנו איזשהו שם, אתה יודע, המשטרה כשהיא פותחת באיזושהי חקירה, אז היא אוהבת לתת לזה איזשהו שם מפוצץ כזה שרשום על הקלסרים, ובשם שלך הם החליטו על... מלמד לקח. מלמד לקח. בעצם שם המשפחה לכאורה זה מלמד. מלמד לקח, בוא נלמד אותו לקח, מאוד מקורי. אז זהו, אז בוא בעצם נצלול לרציונל. אני מניח שהשם לא נבחר סתם. לא נבחר סתם. השם נבחר כי מה שנקרא, בוא, אתה לא מבין עם מי התעסקת, אדון מלמד. בדיוק. אז אנחנו נלמד אותך לקח. נכון. והוגש נגדך כתב אישום שמתנהל, מה הפרקליטות מבקשת מבית משפט? היא כרגע לא מבקשת איזה מעצר או משהו כזה, כאילו בהתחלה תומר שטיינברג, עורך דין תומר שטיינברג, שהייתי בכלא, הגיש בקשה אחרי שבועיים שאני כלוא, הגיש בקשה למעצר עד תום ההליכים. עכשיו שתבין, אם אתה קורא את כתב האישום, זה הכל הליך אזרחי, כמו שעורך דין דמרי אמר, חבר'ה, זה כל המתלוננים זה שוטרים, זה הליך אזרחי. אם על אותם תלונות היו מגישים, קרא לזה אזרחים, אז היו מפנים אותם להליך אזרחי. כפי שכבר הבנתם, אני לא עובד אצל אף אחד, לא רואה אף אחד ממטר, וכל מה שמעניין אותי הוא להביא לכיסא הזה את האנשים הכי חדים בישראל, ואיתם לנסות להבין ביחד מה בכלל קורה כאן. כל מה שאני צריך הוא שתעצרו שנייה,
זה בחינם לגמרי, רק תירשמו לערוץ שלי. תלחצו, יירשם, סאבסקרייב, תלוי בשפה שלכם, ואני אהיה מרוצה. אתם נותנים לי גב, ואני אמשיך לעשות את העבודה שאני עושה. בנוסף לזה, אם יש לכם איזושהי בעיה, משבר תקשורתי, משבר משפטי, אפשר ליצור איתי קשר ולקבוע איתי פגישה בקישור שנמצא בתיאור הסרטון הזה. נמשיך. זאת אומרת, אם אזרח היה מתלונן בנעליהם על מה שאתה עשית, המשטרה הייתה אומרת להם, לך תתבע להליך אזרחי, בדיוק. חותם על כל מילה. עכשיו, אם דימרי גם יש לו ניסיון, אם הוא מופיע גם בערוץ 14, הוא אומר לבית המשפט, זה הליך אזרחי, זאת אומרת, כתב האישום לא מהווה עילה לעבירה פלילית, ובית המשפט או השופטים מחליטים לכלוא אותי, אז או שדימרי לא יודע מה שהוא מדבר ברמת זכויות האדם, או שבית המשפט לא מבין בזכויות אדם, אין פה משהו אחר. אוקיי? באמת סוג של אכיפה בררנית הייתי קורא לזה, כי אם באמת המתלוננים היו אנשים אחרים ולא שופטים ושוטרים, כנראה, יכול להיות שהיה מוגש כתב אישום, אני לא יודע, אבל באמת כל מה שקשור במעצר ובטענות למסוכנות, מהיכרותי את המערכת, אלה לא טענות שבכלל היו עולות. אתה יודע, אני מייצג בהליכי הטרדה מאיימת וצווי הרחקה, ומופרים על ידי אנשים שבאמת לא רואים בעיניהם. אנשים שאומרים, יש צו, אני שם קצוץ על הצו, אני הולך לבן אדם הביתה ושובר לו את הדלת ועושה 1,001 דברים, ואז מגיעים למשטרה ומגישים תלונה, וכאילו, בסדר, אז הפרת צו, מה קרה? כאילו, תגיש לבית משפט בקשה שייתן הערכה לצו. אבל כשעושים את זה להם, ואפילו מה שנקרא בצורה שהיא עדינה, מאתגרת, חד משמעית מאתגרת, אבל עדינה, אז כבר זה תיקי מעצרים עד תום ההליכים. פנטסטי, מה אני אגיד לך? ושוב, עוד הפעם, לא היה עילה לכלוא אותי עד תום ההליכים, אז שתבין, כאשר אני נכנס לגוגל ואני קורא את הקוד האתי של הפרקליטות, שעובדי הפרקליטות אמורים לשמור על זכויות האדם, לפעול בניקיון כפיים, אז אתה רואה בעצם, או שתומר שטיינברג הוא לא עובד הפרקליטות, או שהוא עובד הפרקליטות, שבעצם הוא פועל בניגוד לקוד האתי, שזה בעצם פשע, אוקיי? כנראה שהם החליטו בנסיבות האלה, אני מעריך, כן? להגן מה שנקרא על זכויות האדם של השוטרים והשופטים, ופחות על שלך. וכשאני מוציא מכתבים לפרקליט המחוז חיים ויסמונסקי, הוא לא עונה לי ולא חוזר אליי, ואז הוא יגיד... פרקליטות הסייבר זו הייתה. איך? פרקליטות סייבר. הוא היה פעם בסייבר, ועכשיו הוא פרקליט המחוז, לכאורה המנהל של תומר. עכשיו הוצאתי מכתבים, ביקשתי כתב מינוי שהוא עובד המדינה, כי אין סיכוי שעובד המדינה יפעל בניגוד לקוד האתי. אז חיים ויסמונסקי לא עונה לי לטלפונים, לא חוזר אליי, אז תמיד הוא יכול להגיד, אדוני, הוא לא פנה אליי. ואני אגיד לך מה הקטע, אתה מאתגר את המערכת בדברים שהם הכי בסיסיים, באמת, אתה מה שנקרא יורד לליבה, לסטרקצ'ר, למבנה, לקומה התחתונה של המבנה, ואומר להם, בואו תראו לי שאתם מבצעים את הבסיס אפילו. והם לא עונים לך. ואם הם היו עונים לך, אתה יודע, זה היה משהו מאוד פשוט. אם אני פרקליט מחוז, שולח לך, יש כתב מינוי של היועץ המשפטי לממשלה, שנותנים לכל פרקליט. הייתי שולח את מה שביקשת, ומה שנקרא שלום על ישראל, אין לי מה להסתיר. אבל ההתנהלות הזאת של לא לענות, כן, למרות שאתה מאתגר אותם, אין ספק, אתה מאתגר אותם, אתה יודע, יש אפילו כאלה שיגידו שאתה מטריל אותם. מותר לך, אתה אזרח, סבבה, זכותך. אני כמערכת חייב להתייחס אליך. אני לא יכול להתעלם ממך כי אתה מטריד אותי. כל עוד אתה עובד ציבור. אם אתה עובד חברה פרטית, אתה לא חייב לי שום דבר, אבל גילוי נאות צריך. כן, לגמרי. טוענים במסגרת כתב האישום, ראיתי גם את הפרסומים, תכף נדבר עליהם, שאתה מפרסם דברים באתר עדנה קרנבל. אפילו טענו שאתה מנהל האתר, הבעלים של האתר. ראיתי בוויינט איזשהו פרסום, אמיר מלמד, מה שנקרא, זה בעל עדנה קרנבל, האתר המפורסם. מה טוענים שפרסמת שם? היה שם הרבה כתבות שבעצם אני פניתי בעניין ההליך בבית משפט לענייני משפחה שלי. של 2017. של 2017-2018, כן. אני פניתי להמון עיתונאים בארץ, כן? להמון, לערוץ 11, 12, 13. אמרתי, יש לי ראיות לעבירות פליליות שמבצעים עובדי ציבור. תן לי נחש, אף אחד לא התייחס אליו. אף אחד לא התייחס, לא עונים לטלפונים, לא חוזרים למכתבים. ואז הכרתי את האתר הזה של עדנה קרנבל. קוראים לו יוני קפח, הוא גר בארצות הברית. פניתי אליו בנושא הזה, והוא שמח לפרסם. אני לא הבעלים של האתר, לא מנהל את האתר, לא מקבל כסף מהאתר. זאת אומרת, אתה העברת את המידע והאתר פרסם את הדברים בצורה שנוחה לו? הוא פרסם את הדברים, יש לו שם לשון, איך אומרים, שמקללים שם, שבעצם הממסד לכאורה לא אוהב שמדברים בשפה כזאת. בעלי האתר חושבים שזה מתאים להם לדבר בשפה כזאת, אני לא נכנס לזה וזה לא מעניין אותי. ובעצם מי שבוגד במערכת, מי שפוגד בתושבים, אם מקללים אותו, תאמין לי שזה בסדר, הוא לא נכנס לכלא, אז כולה קיללו אותו, כן? אם אמרו דיקטטורה, אז כשאזרח מקלל אותך ואתה עוצר אותו תום הליכים, כן. בעיה. אז אני לא השאלה שלך, אני לא הבעלים של האתר, אני לא מנהל באתר. למה כתבו את זה בעיתונות? אני יודע את התשובה, כי בעצם להראות לציבור, בעצם, בוא'נה, אמיר לא סתם היה בכלא 40-45 יום, הוא הבעלים של האתר, עדנה קרנבל, אז עכשיו אנחנו, מי שמשפיל אותה, מי שבעצם מפרסם נגדנו, אז שאנשים ייזהרו גם לא לפרסם דרכנו. עכשיו שתבין, יש תקנון מועצת העיתונות, שכל עיתונאי שמפרסם כנגדך, הוא חייב לבקש את תגובתך. אף אחד לא ביקש את תגובתי. זאת אומרת, אף אחד לא יתקשר ואמר לך, אמיר, אני הולך לפרסם עליך XYZ, מה תגובתך?
הם חייבים לפי התקנון, הם לא עושים את זה. כן, אגב, גם הם לא עובדים לפי התקנון. גם כשהם כן עושים את זה, אני אומר לך את זה כעורך דין שמייצג חשודים ואנשים בכירים, מתקשר אליך עיתונאי, ולפעמים הם עושים את זה, מה שנקרא, אני הולך לפרסם תחקיר בעוד X ימים ונותן לך זמן להתארגן, אבל אחת הפרקטיקות הכי בזויות שלהם, זה להתקשר אליך ולומר, תקשיב, עכשיו השעה 12, אני ב-4 מעלה אייטם, יש לך 4 שעות להגיב לי. וואו. עכשיו, הם עושים את זה בדרך כלל כדי שלא תוכל לרוץ ולהוציא צו מניעה לאייטם. כן, אז גם אנחנו כעורכי דין סובלים מהקטע הזה. יש טקטיקות עיתונאיות שהן כל כך בזויות ושפלות, שזה יכול אולי להסביר למה אנשים כבר פחות רואים טלוויזיה ופחות מאמינים להם. ואיפה מועצת העיתונות שצריכים אותה? גם הם משתפים פעולה כנראה. אם אתה שואל אותי בתחושה, כל המועצות והלשכות והמשרדים האלה שהקימו כדי לאגד כל מיני עובדים, בעיקר משרתים את עצמם וגורמים שהם יותר גדולים. ראינו את זה ברפורמה, מי תמך במי ומי הלך לאיזשהו כיוון. את העבודה שלהם, רוב הארגונים האלה לצערנו לא עושים. נכון. באיזשהו שלב אתה משוחרר למעצר בית, בפיקוח, אתה כאילו אמור להסתובב עם מלווה. איך זה להיות בבית כל היום? כי אסור לך לצאת. אתה צריך להיות בבית, ואם מותר לך לצאת, אז זה עם מה שנקרא בייביסיטר. איך התחושה? תראה, בהתחלה שוחררתי למעצר בית, עוד פעם, זה לא חוקי, אבל לא משנה, זרמתי עם זה, כי אחרי זה שליחו לי את משטרת ישראל. זה להיות 24 שעות בבית עם מפקחים, שתבין, כאילו, חברה שלי צריכה ללכת לעבודה, אז בהתחלה היא הייתה כמה שעות, ואז חבר אחר, מישהו בא בלילה, הרגשה לא נעימה שבאים לעשות עליך בייביסיטר, שבעצם רוצים לצייר אותך כבן אדם מסוכן, איך נצייר אותו? נשים עליו מפקחים, אבל אין פה שום מסוכנות. דרך אגב, בתפיסה של מערכת המשפט, אני לא מכיר את התיק הספציפי, אני יכול להגיד לך שהם מרגישים שעשו לך טובה. שחררו אותך למעצר הבית עם מפקח, זה כאילו, באנו לקראתך. אתה מבין? זה לא, אתה מתאר את זה כאירוע קשה. המערכת אומרת, אנחנו שחררנו אותך ממעצר, תגיד תודה. כן. זה בעצם ההבדלי תפיסות, כי באמת, כמי שבילה לא מעט שנים באולמות המעצרים, כשמשחררים מישהו למעצר בית, זה כאילו, אתה יודע, וואו, הוא שוחרר למעצר בית עם מפקח, איזה יופי, המערכת באה לקראתו. שאנשים צריכים להבין, זה לכלוא אותך בכלוב, כמו איזשהו כלב וצער בעלי חיים, שהם מורידים אותו עם רצועה למטה לעשות פיפי, וגם זה לא תמיד. אירוע קשוח. כן, ואנשים צריכים להבין של כליאת שווא זה בעצם עד 3 שנים בכלא. זאת אומרת, אם שופט מורה על כליאה של אדם, שבעצם אין סמכות חוקית לכך, זה בעצם השופט ביצע עבירה של כליאת שווא, שזה עד 3 שנים בכלא. אבל שוב, זו טענה שמאוד מאוד מאתגרת את המערכת. כי בעצם זה כלי שהמערכת תופסת אותו לשימושה בלבד. זאת אומרת, רק אני כבית משפט יכול להשתמש בכלי הזה נגד האזרח. אבל אם אני מבצע משהו שעל פניו במבחן המשפטי היבש הוא כליאת שווא, אז זה סוג של אנומליה כזאת, אתה יודע, זה סוג של קצר. המערכת לא יודעת איך להתמודד עם הטענה בכלל. אתה מסכים? אוקיי, בסדר גמור. בואו תשבו איתי לשיחה, היועץ המשפטי שישב איתי פה לשיחה, ויראה שזה כליאת שווא. תלמדו להתמודד עם הטענות. אם אתם יודעים את החוק ואת הזכויות, בטח. כן. דרך אגב, גם הזכויות והחוק הם צריכים לחול על כולם. ברור. זאת אומרת, יש חובות, יש זכויות, גם מערכת המשפט וגם השוטרים וגם השופטים וגם אני כעורך דין, הכללים צריכים לחול על כולנו. כשאתה אומר כללים, מה הם הכללים? כללים, חוקים, תקנות, נהלים, כל דבר. אוקיי, נכון. כל מה שכתוב הדין, בקיצור הדין. הדין צריך לחול על כולם באופן שווה. והוא לא חל. בשנים האחרונות זה בכלל, אתה יודע, הטירוף הזה עם האכיפות הבררניות, בהפגנות, באכיפה הבררנית הפוליטית, זה בכל מקום. גם דיברנו על זה לפני שהדלקנו את המצלמות, שמה שנקרא, האכיפה הבררנית בתוך מערכת המשפט מתחילה לצאת החוצה. גם כלפי הממשלה, גם כלפי הכנסת, גם כלפי הציבור הרחב, מתחילים להרגיש את זה בצורה בסקייל שהוא מאוד מאוד משמעותי. אתה מסכים? כן. טוב, הבירה מתקררת. דרך אגב, לחיים טובים ומאושרים באלף. ולתיקון, אתה יודע, כל מה שצריך שיהיה מתוקן, שיתוקן. אמן. אמן, כן יהי רצון. הבן אדם היחיד שיכול להביא לי אלכוהול ב-11 בבוקר ואני אשתה, אמיר בלמד. במהלך הדרך שלך, דרך החתחתים במערכת המשפט, הרגשת שיש מישהו אחד שמקשיב לך? אחד. שופט אחד, שוטר אחד. עזוב סנגור, סנגור זה עוד כאילו, זה התפקיד שלו. מישהו מהמערכת שיקשיב לך? לא, כל השופטים שדנו בענייני, כולם הקשיבו מפה והוציאו מפה, וגם שאני בעצם חקרתי את נציג המשטרה, שבעצם אני לא הייתי מיוצג, ובעצם אני שואל אותו, אתה מוכן להצהיר את האמת? כאילו הוא אומר, לא, אני לא מוכן להצהיר. אז אם אתה לא מוכן להצהיר, נגמר המשפט. השופט שומע שאתה לא מוכן להצהיר את האמת, פה אתה סוגר את המשפט, אם אתה שופט הגון שאמור לשמור על זכויות האדם. אז הם שומעים שהוא לא מוכן להצהיר את האמת, והם ממשיכים את המשפט, כי הם יודעים שהם צריכים להקריא החלטה, שאמיר ממשיך להיות בכלא. יש איזושהי שבלונה כזו, שבלונה שצריך לעשות, מה שנקרא, לפרוטוקול. כן, שזה שקוף, שזה בעצם הטיית משפט. לא היה אחד, אני מחפש את הניצוץ, אתה יודע, כי אני כסנגור נתקל,
בלא מעט שופטים שעובדים בצורה שאתה מתאר, שמה שנקרא, טוב, אל תשגע אותי עם השטויות שלך, בוא ננהל את הדיון ונגמור עם זה. זו התחושה. וואו. ומדי פעם יש אחד שהוא מבריק, שאתה אומר, וואלה, זה שופט, זה שופט רציני. לא נתקלת באחד כזה? קודם כל, לא היה אחד כזה מכמה סיבות. יש תקנה שהתקן שר המשפטים, שזה נקרא מחלקה לניתוב תיקים, שהיא אמורה להיות קיימת בכל בתי המשפט, שבעצם שופט אמור לקבל את הניתוב דרך המחלקה לניתוב תיקים, שמי שמנהל אותה זה עורך דין, ורק הוא אמור לקבוע מי ידון בתיק, וזה בסמכותו, אם זה לפי הידע שלו בדין הפלילי, הדין האזרחי. בפועל, כל השופטים שדנו בענייני, כל שופט מינה מישהו אחר, שכנראה סיכמו מראש, הוא יסכים בעצם להפר את הזכויות של אמיר, ובעצם הוא מקבל את העסקה ויפר את הזכויות שלי. זאת אומרת, זה שופט לכאורה שדן בחוסר סמכות, לא עבר דרך המחלקה לניתוב תיקים. לפי מה שאתה מתאר, המשטרה השקיעה בך המון משאבים. זה נשמע חתיכת אירוע, אתה יודע, תיק פלילי. גם יחידת הונאה וסייבר באה אליי הביתה 9 אנשים עם 5 סמניקים, שתבין, אני לא הונאתי אף אחד, וגם לא עשיתי עבירות סייבר, אני כולה פרסמתי בפייסבוק, אחרי שפניתי לכל הגורמים, שבעצם ביצעו, אם פניתי נגיד ב-2022, נכנסו לי הביתה בחוסר עילה חוקית, פניתי לרויטל קרקו, שהיא המחליפה של יניב פינקל, הוצאתי לה מכתבים ודרשתי להיפגש, אמרתי, חבר'ה של בתחנה, נכנסו ללא עילה חוקית, היא לא עונה לי למכתב, שזה הסכמה שבשתיקה. מה נשאר לי? רק לפרסם את זה ביוטיוב ובפייסבוק, שבעצם פוגעים לי בזכויות. אגב, סתם קוריוז, כאילו, מגיעים לבן אדם כמוך הביתה לבצע צו, יש צו, אין צו, עזוב, נשים את זה רגע בצד. בשביל מה להגיע עם 9-10 שוטרים? מה הקטע, כאילו, מה הבועלי הזה? אפשר לבוא גם כאילו 2 שוטרים. נכון. אחד שיפרוץ ועוד 2 שיאבטחו אותו. נגיד שאתה בחור מסוכן, כי אתה תפרסם עליהם משהו איפשהו. התצוגת תכלית הזאת, יש לה ערך חוץ מסתם להבהיל אותך? זה להבהיל, סך הכל להבהיל. וכאילו, השוטרים האלה יכולים היו להיות במקום אחר באותו רגע, לתת סיוע למישהו, לתת שירות למישהו. ברור, היה 9 אנשים, מתוכם רק 3 עם מצלמות גוף, שלפי הנהלים שלהם כולם צריכים להיות עם מצלמות גוף. לא, עוד פעם, לא כתוב בלשים, כתוב כל שוטר שנפגש עם אזרח ומפעיל את סמכויותיו, הוא צריך להפעיל מצלמת גוף. זאת אומרת, כבר מתנהלים בניגוד לנוהל. הבת שלי הייתה ביחד עם החברה שלי בבית, ביקשתי מהם שיפתחו את המצלמות, כי שאלתי למצלמות גוף, מי הופיע בפני השופט רפי ארניה, והוא זהר. אף אחד לא אמר, אני הופיע בפני השופט, אתה מבין שאף אחד לא הופיע בפני שופט. כן. אז אמרתי להם, תפתחו את הוידאו ותתעדו. אז אמרו, איך קוראים לו? ג'ו הראל, הוא מציג את עצמו כסגן מפקד יחידת הונאה וסייבר רחובות, אומר להם, חבר'ה, מי שיפתח את הטלפונים, אנחנו ניקח להם את הטלפונים. עכשיו שתבין, יש לנו ברור זכות לתעד את החיפוש בבית שלי. בוודאי. אז ברגע שאתה לוקח את כוח המשרה לרעה, זה כמה עבירות פליליות שאתה צריך לשבת בכלא. חוץ מההתנהלות הזאת של המשטרה, פנית גם לגורמים נוספים שיעזרו לך? הגשת תלונות לא יודע, תלונות הציבור, מבקר המדינה? אני יודע שהגעת לכנסת, יש איזושהי ועדה שדיברת בה. יש איזו ועדת חוק וחוקה של שמחה רוטמן, שבאתי, אמרתי את האמת, חבר'ה, שבעצם יש פה שופטים, שכל שופט הישר בעיניו יעשה. שמעתי את קרין אלהרר ברקע, עושה לך, ברור, צועקת לך כל מיני כאלה. יש שם חבורה שהתפקיד שלהם להשתיק דברים שהציבור לא ישמע, אוקיי? עכשיו, אף אחד לא אמר לי, אמיר, מה זאת אומרת? כל שופט הישר בעיניו ויעשה. מי? תראה לי. בוא תראה לי, בוא נראה על מה אתה מדבר. אז כאילו, יש פה הסכמה שבשתיקה, וקרין אלהרר בעצם התפקיד שלה כנראה שהציבור לא ישמע. ואמרתי שם דברים מאוד קשים, שבעצם משטרת ישראל משתפת פעולה עם פרקליטות ובתי משפט, כנגדנו. ואז זה בעצם, אתה יודע, עשיתי הרבה רעש, פורסם ביוטיוב, ואז בעצם, אתה יודע, הם רוצים להשתיק בן אדם, שלא יספר לתושבים מה קורה פה, וזה הנקמה שלהם. בוא נחזור לדבר על עדנה, שהוא אתר... אתה יודע, מי שלא מכיר, אגב, אי אפשר להיכנס אליו היום, דרך הארץ, חסמו אותו. הם חסמו אותו לצפייה בארץ, אבל אם אתה פונה לצוות האתר, הם נותנים לך איזה קוד שאתה מקיש במחשב או בטלפון, ואז אתה בעצם כן יכול להיות, ויש גם בעצם בטלגרם, עדנה חדשות בטלגרם, ואז שאתה נכנס, יש קישור לכתבות, ומשם אתה יכול לראות את הכתבות. המשטרה טוענת, ראיתי את זה גם בפרסומים בוויינט ובמאקו וכאלה, שיש איזושהי טביעת אצבע דיגיטלית שקושרת אותך לאתר. ראית את זה? מה זה טביעת אצבע דיגיטלית? כנראה המצאה שלהם, אבל אולי איזשהו חומר חקירתי כזה שמצביע על קשר בינך לבינם. זה קשקוש? בכתב האישום שהוגש... הקשר היחיד שלי לעדנה קרנבל, שאני פניתי ליוני קפח, אנחנו דיברנו גם הרבה בטלפון, סיפרתי לצורך העניין שפגעו לי בזכויות באירוע א' ב' ג', אמר לי, שלח לי את המצלמות גוף, שלח לי את השמות של האנשים, ושלחתי. כי אנחנו חובתנו לפרסם אנשים שפוגעים לנו בזכויות. אם אני מגיש תלונות לכל העולם ואחותו במדינה, וכולם סוגרים, אז מה אתם רוצים שהציבור לא ידע? אתה חושב שיש איזושהי דרך לאזרח הקטן להתמודד עם ההתנהלות הזאת של הרשויות,
מה שנקרא, בדרך מקובלת, בדרך מסודרת, ולא אתה יודע, פרסומים כאלה אגרסיביים? מצאת דרך אחרת? תראה, לפני שאני פרסמתי, אם שוטר פגע לי בזכויות, הגשתי תלונה במשטרת ישראל, שהיא נסגרה בניגוד לעמדת המדינה. כשאני אומר עמדת המדינה, הכוונה שלי חוקים, פקודות, נהלים, הוראות וכו'. אז בעצם המשטרה סוגרת בניגוד לעמדת המדינה. מח"ש סוגר, אתה מגיש ערעור לפרקליטות, גם שם הם סוגרים, אתה פונה למבקר המדינה, כולם מגינים על כולם, אז נשאר רק לפרסם לציבור ולהראות את העוולות שעושים לנו, אין דרך אחרת. תשמע, אני... יאללה, עוד שלוק. יאללה, עוד אחד, לחיים טוב. לחיים. רגע, תמתינו. הבנו מה עשתה לך המערכת, בוא נדבר על איך מתקנים. מה דעתך, רפורמה משפטית כמו שהציע אותה יריב לוין בזמנו, זה משהו שיעזור? קודם כל, לצערי, יריב לוין, או שהוא עובד על העם, כי בעצם על פי חוק בתי המשפט, 1984, סעיף 18, יש לו את הסמכות בחוק הזה להגיש קובלנה פלילית כנגד שופטים. עכשיו, אני ב5-6 שנים שאני בעצם בבתי משפט, הוצאתי לו יותר מעשרות מכתבים, גם למיילים וגם אישור פקס יש לי, ואני מספר על עוולות ואני רוצה להיפגש להביא את הראיות, הוא לא עונה לי ולא חוזר אליי. אגב, שופטים שפגעו בו ובסמכויות שלו, הוא לא מגיש נגדם קובלנות, אז בשביל אמיר מלמד. אז יפה, אז כל עוד אתה לא רוצה להגיש קובלנה פלילית, למה בעצם אתה רוצה לעשות רפורמה, אם יש לך את הסמכות בחוק לכאורה? זאת אומרת, אתה אומר, לפני שאתה בא ומציע תיקונים למערכת המשפט, קודם כל תעבוד על פי מה שיש לך. על פי הסמכות שכתבו עליך בחוק. דיברנו על זה לאורך כל הפגישה שלנו. החקיקה והנהלים והפקודות והצווים והנהלים, הכל קיים. הכל קיים. רק לאכוף את זה. רק בן אדם שיש לו את הסמכות שישתמש בה. תראה, אני רואה בפרסומים שלך המון מסרים שמי שמה שנקרא צורך אותם ומבין אותם ומפענח אותם, מבין שלא הממשלה היא זו ששולטת במדינה הזו, אלא גופים אחרים. כן. מערכות האכיפה, המשטרה, הפרקליטות. אתה יכול להסביר לנו איך אתה רואה את התמונה הזו? כן, כעיקרון, אם השוטרים ממשטרת ישראל, הסמכות שלה קבועה בפקודת המשטרה 1971, אז זה אומר שבעצם התפקיד שלהם לאכוף את החוק ולהביא את העבריינים לדין. אז קודם כל בוא נתחיל מזה שיש חברת פוליסיטי, שזו חברה פרטית, שהיא בעצם מכשירה את השוטרים של משטרת ישראל, אני לא יודע מה המניעים שלהם, אבל בעצם העובדים שיוצאים משם, אתה רואה שהם לא יודעים את סמכות העיכוב ומעצר, שלוקח לך בדיוק פחות מיום אחד, ללמד אדם מהי סמכות עיכוב ומעצר ותפיסה וחיפוש, והם לא יודעים את זה. ואז יש לך בעצם משפטן בכל תחנה, שבעצם הסמכות שלו קבועה בפקודה או נוהל של יועצים משפטיים, ואתה רואה שבמקום בעצם ללמד אותם את החוק ואת זכויות האדם כמו שהוא צריך, הוא בעצם מלמד אותם איך בעצם להימנע לחשוף את עצמם לעבירות שהם מבצעים. זאת אומרת, במקום ללמד, תראה, בדרך כלל לא היה עורך דין בתחנות משטרה. נכון, זה מ-1995 בערך. כן, התחילו להכניס את זה בהדרגה, שמה שנקרא יהיה קצין חקירות משפטן, נכון. והמטרה הייתה בעצם למקצע את המשטרה, כדי שתפסיק להיות, איך אני רוצה להשתמש להפר זכויות אדם. זה רציתי להשתמש בלשון יותר בוטה, אבל חזרתי בעצמי, זה כנראה האלכוהול קצת פתח לי הרים לי את התריסים, מה שנקרא. אבל הכניסו למשטרה עורכי דין שיהיו קציני חקירות משפטנים, כדי למקצע את המשטרה, כדי שבעצם ההתנהלות תהיה טובה יותר, אדיבה יותר, חוקית יותר כלפי האזרח. נכון. ואתה בעצם מתאר שבמקום לעשות את זה, בחלק מהתחנות או בכולן, משתמשים באותו ידע משפטי דווקא כדי להקשות על הציבור עוד יותר. הם מסתכלים כנראה שהם בעצם אמורים להיות הסנגורים של השוטרים ולהגן על הזכויות של השוטרים כשהם עושים עבירות, שבעצם לא יהיה לך ראיות לעבירות פליליות שמבצעים. אני אתן לך דוגמה. הגשתי תלונה לקצין תלונות הציבור שהוא עורך דין, אוקיי? עכשיו בעצם הוא... במשטרה. במשטרה, כן, היה לי איזה אירוע שבעצם אני דרשתי לקבל את הצילום חומר החקירה. אז קצין תלונות הציבור שהוא עורך דין, מחק לי משהו מהדוח הפעולה, שבעצם אם הוא לא היה מוחק, זה מראה שבעצם השוטר בעצם התנהל בצורה לא תקינה. זאת אומרת, הוא תחת החומר, אבל חסה שם איזשהו משהו. הוא מחק איזה שורה. עכשיו, שתבין, קיבלתי את אותו דוח ממח"ש, ואני יודע בדיוק מה כתוב שם. אז שאלתי אותו, מה שם מהווה עילה לפרטיות שמחקת? עכשיו, אין שם משהו שמהווה פרטיות, אז הוא שלח לי את הדוח בחזרה לא מחוק, ואז אתה רואה שבעצם הוא הגן על השוטר, שהוא אמור בעצם לפעול כנגד השוטר. זאת אומרת, השם של השוטר היה חסוי? לא, בעצם השוטר אמר שבעצם הוא ראה איזה משהו שבעצם היה אסור שזה יהיה רשום, כי זה משמש ראיה כנגדו בבית משפט.
אז הקצין תורן לא רצה, הקצין תלונות הציבור, כן. לא רצה, הם יודעים שאני תובע, הוא לא רצה שיהיה לי ראייה כנגדם בבית המשפט, אז הוא בעצם מחק את הראייה, ובעצם הוא משבש הליכי משפט, שזה בעצם עבירה פלילית. שוב, לכאורה לפי הסיפור הזה, זה שימוש לרעה בכוח המשרה, זה לקחת איזושהי תקנה, איזשהו חוק שאני יכול להשתמש בו, במשקל לשמור על פרטיות של XYZ, אם יש איזושהי מסוכנות מסוימת, ולחסות, סתם כדי שאתה לא תתבע או תטריל אותם. שלא יהיה לי ראייה בבית המשפט כנגדם. בוא נדבר רגע, מה שנקרא, נעשה שירות טוב לצופים שלנו על חוק לתיקון סדרי מנהל. אנשים שצריכים להבין, כשאזרח פונה לתחנת משטרה, ליועץ משפטי, לכל רשות, יש חוקים וכללים שמחייבים את הרשות לענות להם. אתה יכול להסביר לנו, כי אתה מכיר את החוק לא פחות טוב ממני. כן, קודם כל יש את החוק לתיקון סדרי מנהל 1958, שהוא בתוקף עד היום. והוא אומר בעצם שכאשר אתה פונה לעובד ציבור, אם זה עוד פעם שוטר, פרקליטות, כל עובד ציבור שהוא מקבל את משכורתו ממשלם המיסים, אתה פונה אליו בכתב, הוא מחויב לחזור אליך בכתב. תוך כמה זמן? קודם כל מכתב ראשוני בהקדם האפשרי. כמה זמן? יום, יומיים, 3, 4, אתה יודע, תגובה ראשונית. ובמקסימום שהוא יכול להחזיר, יש את קודם כל תקנון שירות המדינה, שזה שם רשום עד 30 ימים. ואם אתה מסתכל בחוק לתיקון סדרי מנהל, זה במקסימום עד 45 יום. ואני יכול להגיד לך, שוב, מהכובע שלי, אני כעורך דין ברוב המקרים לא מקבל תגובה תוך 45 יום, אלא אם כן אני יוצא מגדרי ואני מעסיק במשרד צוות, שכל התפקיד שלו זה רק לוודא שמישהו מקבל את המכתבים שלנו ועושה את מה שנקרא, את המינימום מאמץ כדי לחזור אלינו. כן. ואנחנו עוד משרד עורכי דין, לא האזרח הפשוט. ומה שעוד יותר, אתה יודע, אותי באופן אישי מעצבן, אני משותף לך מהחוויה שלי בעבודה, זה שאם אני מאחר באיזשהו יום, אז מה שנקרא, חוסמים לי את הדלתות, ואני צריך להתחנן שיתנו לי, אבל כשאני מגיש איזושהי בקשה, ועונים לי אחרי 2.5, אז במקרה הטוב, אתה יודע, אם זה מישהו שהוא באמת שירותי, אז הוא רושם, קבל התנצלותי על העיכוב במענה, ואז הוא מעיף אותי מכל המדרגות, או נותן לי את התשובה. זאת אומרת, כשאני מאחר ביום, אז נותנים לי את הברקס, אבל כשהם מאחרים בשנתיים, זה מה שנקרא בסדר, וזה באמת יכול לעצבן ולהטריל. ואני חייב לחדד משהו, שבעצם מי שמוסמך לענות זה רק אותו עובד ציבור. כן. ומה שקורה בפועל, אם אתה פונה לשר המשפטים, אז מישהו מהמשרד עונה שהוא לא מוסמך לענות במקומו, וגם אם אתה תפנה לכל מפקד תחנה, הם כמעט לא מחזירים תשובות בכלל. כן, ואם כבר, אז איזשהו, לא יודע, מתמחה מישהו שלא מוסמך לענות. כן, כן, שהוא בטח לא זה מה שרציתי שיענה לי איזשהו פקיד. ברור, אם פניתי החוק למפקד לא רצה. תחנה, אני רציתי שמפקד תחנה יענה. החוק אומר, אתה עובד ציבור, אתה תחזור לבן אדם לתשובה, כי הוא משלם לך את המשכורת. איזה מסר היית מעביר למי שמרגיש שהמערכת מתנכלת לו, ואין לו מה לעשות? הוא מתלונן פה, סוגרים לו, הוא מתלונן שם, לא מתייחסים אליו. מה אתה מציע? איזה מסר אתה מעביר לו? הדבר היחיד שאפשר לשנות זה אך ורק להגיע למשרדים עצמם בעצם עם מצלמה ולתעד אותם. הם לא רוצים שהם יהיו מתועדים, אבל יש לנו זכות לתעד במקום ציבורי. יש לנו זכות לתעד בכל מקום ציבורי שיש מצלמות, הבטחה. יש לנו זכות גם לתעד שם, וכאשר העובד ציבור יודע שהוא מתועד, ואם אתה תפגע לו בזכויות, הוא יפרסם את זה, אז הוא יחשוב פעמיים לפני שהוא נותן לך שירות בניגוד לעמדת המדינה. אתה לא חייב לפרסם אם השירות היה טוב, אבל גם מותר לך לפרסם, להגיד לו, מה, הוא נתן שירות טוב, חבר'ה, בבקשה, הנה הפקודה אומרת ככה, ואני מפרסם, וגם קרה לי שקיבלתי שירות כמו שצריך, רשמתי, כל הכבוד לבן אדם, נתן לי שירות טוב, למה לא? בטח. יפה מאוד. ככה בעצם אני מעודד אותו ואנשים אחרים, לתת שירות טוב לאנשים, מה שנקרא, אני לא רק יודע להעביר עליכם ביקורת, גם שצריך, אני אומר לכם מילה טובה. הלוואי וכל יום אני אוכל לפרסם עובדי ציבור שפועלים בהתאם לעמדת המדינה, למה לא? אני זוכר שפרסמתי ברשתות שלי, באינסטגרם, בטיקטוק, איזשהו סרטון, מתוך חומר חקירה שקיבלתי, על שוטרים שבאמת הגיעו הביתה עם מצלמות גוף, זה איזשהו דיסק מתוך מצלמות הגוף, כמובן באישור הלקוח, והם נתנו שם שירות, תשמע, יפהפה, מתחנת בני ברק, איזה שוטר כזה עם זקן חרדי, היו סבלניים לחשוד, הכילו אותו, פעלו לפי הנהלים, אתה יודע, בלי הזיקים כשלא צריך, בלי, מה שקרה, זה בייסיק בינינו, כן? כן. ממש עבדו לפי הנהלים ולפי הפקודות, התרגשתי לראות את זה. זה היה מדהים. וזה, הרגילו אותנו לסטנדרט כל כך נמוך, שכשאתה רואה שמישהו עובד על פי הנהלים והפקודות, אתה אומר, וואו, כאילו, אתה עף מהכיסא. אני רוצה לחדד משהו מאוד מאוד חשוב בעיניי. אתה יודע, אני עברתי כמה וכמה מעצרים, אוקיי? עכשיו, בעצם יש בחוק סדר הדין הפלילי מעצרים, כתוב במפורש מתי בעצם שוטר מוסמך לשים עליך אזיקים, וזה במקום ציבורי אך ורק במספר סעיפים, אם הוא יש חשש להימלטות, אם הוא, אתה יודע, סיבות שהחוק מאפשר לך, כן, אסור לך... כי זה מאוד משפיל. ברור, אסור לך בסטטוס עצור לשים סתם אזיקים, כי ככה לימדו אותך. ומה שקורה, אני לא רוצה להגיד כל השוטרים,
רוב השוטרים לימדו אותם, מעצר שווה אזיקים, אל תחשוב יותר מדי. ממש ככה. וזה לפעמים בעצם... אפילו בעיכוב הם שמים אזיקים, עוד לפני המעצר. ואפילו, תבין, הייתי בתחנת פתח תקווה עם מצלמת גוף עליי, אני רואה בעצם בספסל, יושב שם הסנגור מהסנגוריה הציבורית, והחשוד בעצם אזוק. איתו, עם העורך דין של עצמו בתחנה. עם העורך דין שלו ובתחנה עצמה, שתבין. אני אומר לו, סליחה, למה הלקוח שלך אזוק? כאילו, אני אומר ללקוח, אתה יודע, אתה לא חייב להיות אזוק, תגיד שאתה רוצה שיורידו. תבין, והעורך דין שומע את זה, ולא, כאילו, זה בסדר. כן, מערכת... איך אני רוצה להשתמש אתה יודע מה, לא להשתמש במערכת חולה. אני לא יודע אם הסנגור הציבורי לא מכיר את החוק. אם אמיר מכיר את החוק שלא למד משפטים, אתה אמור להיבחן על הדברים האלה. לא בהכרח. אני יכול להגיד לך שלא בהכרח. מה, הוא לא נבחן על הדברים האלה? אני רואה, קודם כל לא, ואני באמת רואה גם קולגות, יש קולגות חכמים ונפלאים ומנוסים, ויש גם כאלה שאו לא יודעים, או שזה פשוט לא מעניין אותם, כי אתה יודע, סנגור ציבורי, עכשיו אני אתחיל להילחם עם איזה מפקד תחנה או עם איזה קצין תורן בשביל איזה עצור שאני מקבל עליו 200 שקל. נורא. מזעזע. נורא. זה זכויות אדם, תבין, אתה פשוט פוגע בזכויות אדם. כן. אני חושב שזכויות אדם, סוג של ביטוי שהפך להיות או ביטוי פוליטי או אות מטה, זה לא באמת מעניין מישהו, עניין זכויות האדם פה. עצוב. כן. מסר אחרון לאומה לפני שאנחנו עוברים לשלב הנוקאוט? וואו, כשהייתי בבית משפט לענייני משפחה, אמרתי שאני רוצה לעשות הכל, על מנת שאם חס וחלילה הבן שלי יתגרש, הוא לא ייכנס להליך כזה שבעצם כולם שומרים על כולם ופוגעים לו בזכויות. אבל אני לא רואה איך משנים את זה, כי בעצם כולם שומרים פה על כולם, בניגוד לזכויות אדם, בניגוד לעמדת המדינה, בניגוד לטובת העם. אני לא יודע איך משנים את זה. אגב, בהליך הגירושין שלך, הייתה לך איזושהי היכרות גם עם הרווחה, פגעו לך בזכויות עם הילדים? כן, בהחלט. מה היה שם? אני אספר את זה בקצרה. אני טופלתי ברחוב יונה בפתח תקווה. הייתה אחת בשם אווה כהן, שהיא בעצם ייצגה לכאורה את טובת המשפחה. היא באה אליי הביתה, ראתה בית 2 קומות, הוצאתי גם פלטת פירות, אמרה, וואו, איזה נקי פה, מי מנקה? אמרתי לה, אני השף, אני המנקה, אני הכל. הלכה לבית של האמא, שמעה מה שיש למה להגיד, קרא לי לשיחה, אני רציתי משמורת משותפת וזמני שהות שווים. היא אומרת לי, אני החלטתי על משמורת לאמא. שאלתי, למה החלטת משמורת לאמא? היא אומרת, כי האמא הייתה יותר מעורבת בחיי הילדים. אמרתי לה, איך את יודעת את זה? היא אומרת, האמא סיפרה לי. אמרתי לה, בואי נספר לך מה אני עשיתי מאז שהילדים קטנים, ושיתפתי אותה. ואחרי זה היא אומרת, הוחלט שהם ישנו אצלך שני ורביעי, ובמקום שישי עד ראשון, הם ישנו אצלך שישי עד מוצ"ש. אמרתי לה, תקשיב, הם כבר איזה חודשיים ישנים אצלי עד יום ראשון, ואני יכול להראות לך מסרונים שהם מרוצים והכל כיף להם. לא, ככה אני החלטתי. עכשיו, זה לא החלטה מנומקת, כי היא לא יכולה לנמק אותה. שתבין. עכשיו, בוא נצא מנקודת הנחה שאכן היא יודעת מה היא אומרת, והיא פועלת לטובת המשפחה. יצאתי משם ניסה, הוצאתי מכתב אליה, למנהלת הישירה, למנהלת רווחה ארצית מחוזית וללשכת השר. לא עובר 5 ימים היא מתקשרת אליי, אמירה הישיבה בסניף. הוחלט על משמורת משותפת, ושישנו אצלך עד יום ראשון. ואז אני אומר לה, קודם כל אני שמח לשמוע, אבל אני רוצה חצי. למה אני רוצה, זה בעצם יוצא 40%, 60, משהו כזה. כן, זה לא בדיוק משותף. זה לא בדיוק משותף. אמרתי, אני רוצה עוד יום חמישי, פעם בשבועיים. אני נלחם על הילדים שלך בעצם. אני נלחם על הזכויות שלי, יותר נכון, כן? כן. אז היא אומרת, אם אתה רוצה, תערער. אז אתה בא לשופט, באתי לשופטת עידית בן דב ג'וליאן בדיון, אמרתי, גברתי, תקשיבי, ככה וככה, אני מספר לה כמו שסיפרתי לך, יש לך את הסמכות להורות על יום חמישי פעם בשבועיים, אין שום סיבה הגיונית וחוקית. היא אמרה, לא מתאים לך, איך אומרים, תפתח ערר עליהם. מה שנקרא, לא בא לך, תגיש תלונה למח"ש, זה כאילו אותה התנהלות. בדיוק, במקום שהיא תשרת את רצון העם וטובת העם, היא פועלת מהמניעים שלה. אם זה אג'נדה או לא משנה מה. זהו, עצוב ביותר. אגב, יש לך איזשהו הסבר למה שקורה כאן למערכת הזו? איזה שהם, לא יודע מה, גורמים זרים שמתערבים, איזה אג'נדות שמגיעות מאיפשהו שאתה יכול להצביע עליהם? אני שמעתי על הדבר הזה שיש פמיניזם רדיקלי. עוד פעם, אני לא הכרתי את המושגים האלה עד 2018 שנכנסתי לבית המשפט, ואז אמרו לי שיש פמיניזם רדיקלי, שבעצם נשים קיצוניות, שבעצם עושים אפליה כנגד גברים, אם זה על שליטה בגברים, ואז הם מכניסים את החבר'ה שלהם לעמדות מפתח, כמו מפקדי תחנות, כמו שופטים, ואז בעצם הם מיישמים את האג'נדה הפמיניסטית רדיקלית. זאת אומרת, בשונה מהאג'נדה הפמיניסטית הרגילה, so called, שאומרת שוויון זכויות והכל טוב והכל יפה, הם לוקחים את זה לאקסטריק, קצת כמו שעושה הווק לליברלים.
במקום חופש וזכויות אדם, הם לוקחים את זה לאקסטרים, ובעצם כבר מאפסים כבר את המערכת מרוב שזה מוגזם. ברור, אז זה בעצם מה שעושות הפמיניסטיות הרדיקליות, לטענך. בדיוק, וגם שמעתי שיש איזה קרן וקסנר, שבעצם בוגרים שנמצאים אצלנו בעמדות מפתח, שבעצם קרן וקסנר רוצה לעשות איזו הפיכה במדינה, שבעצם שמה אנשים בעמדות מפתח, שהם פועלים בניגוד לעמדת המדינה, שזה פקודות, חוקים, נהלים, זכויות אדם. ובמסגרת זו, אתה יודע, גם מכילים את כל מה שקשור לווק ופמיניזם רדיקלי, והזרמים המסוכנים האלה, שמסוכנים מאוד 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 לכל חברה מערבית. שוב, אנחנו בעד פמיניזם ובעד שוויון זכויות. אבל שיהיה פה שווה. אם יש דבר, אתה יודע, שאותי, מה שנקרא, מוציא לי את הירושלמי, זה קטע של אכיפה בררנית, של חוסר שוויון, של, אתה יודע, למה הוא מקבל ואני לא? נגיד, למה הוא מקבל שירות ואני לא? למה כשאני פונה אליך בצורה מכובדת אתה מתעלם ממני? בניגוד לנהלים והנחיות, זה יכול להוציא אותי מדעתי. נכון. ואני, מה שנקרא, ליבי יוצא אליך במובן הזה. אמירוש, שלב הנוקאוט, אתה מוכן? שלב הנוקאוט זה אומר אסוציאציות. אני מקריא לך כמה מילים ומשפטים, ואתה צריך לענות לי את הדבר הראשון שאתה ככה חושב עליו. אז בוא נרים כוסית לפני. בבקשה. שיהיה לי בהצלחה במבחן. אמן. אוקיי. אתה מוכן? שוט. מה אתה חושב על משטרת ישראל? עוד פעם, הם מתנהלים שם בניגוד לעמדת המדינה, קרא לזה, שהם בעצם עושים הפיכה, אז הדעה שלי לא טובה עליהם. אני לא הייתי רוצה שהבן שלי או הילדים שלי ישרתו במקום שבעצם הוא פועל בניגוד לעמדת התושבים וטובת התושבים. מערכת המשפט רודפת אותך? ברור, כי בעצם לא רק בן אדם אחד דן בעניין שלי, היו בעצם 10-12 שופטים שדנו בענייני, וכולם מכירים את הפרסומים שלי, ויודעים שאני איש דובר אמת, ובעצם מי שמתלונן נגדי, הוא בעצם פוגע לי בזכויות, ובעצם הם לא פועלים כנגדו. אתה מרגיש שיש לך סיכוי בתיק הפלילי לקבל זיכוי? בתיק הפלילי אין שום זיכוי, כי בעצם אם אני משחק 6-בש ויוצא לשחקן 2-1 והוא משחק 6-6 ואף אחד לא אומר לו כלום, אז זה בעצם מה שקורה, כי בעצם מפרים את הזכויות שלי. אם לדוגמה היה לי זכות בדלתיים פתוחות בהליך גישור, שיהיה בעצם עדים, אז ירון גת אומר לחבר'ה, לכולם לצאת החוצה, זה הליך של גישור, לא מקובל שיהיה עדים. אמרתי לו, תקשיב, יש לי זכות לעדים והם יישארו פה. ואז נעמדתי על הרגליים האחוריות, גם שהעורך דין שלי אמר לו לא, שלא ייכנסו, בסוף העדים שלי היו בפנים. אז אם ירון גת, התפקיד שלו לשמור לי על הזכויות, איך אתה בעצם אומר לאנשים שבאו מטעמי, לצאת החוצה. אז אתה מרגיש שאין לך סיכוי. זאת אומרת, משחקים, דווקא תיארת את זה יפה. זה משחק מחור. יוצא להם 2-1 ומשחקים 6-6. תראה עוד פעם, אני מכיר את הכללים, הם מתנהגים בניגוד לכללים, ובגלל זה הם גם לא מאשרים לי להכניס מצלמה ולתעד ולפרסם. ובפעם אחת שכן הגעתי מתועד, ירון גת הורה למשמר בתי המשפט לקחת לי את המצלמת גוף ולמחוק. ולמחוק. אתה פוחד ללכת לכלא? אני חושב שכל בן אדם נורמטיבי שלא עשה עבירה ולא עשה פשע, מפחד. כליאה זה לא נעים, זה בעצם שולל לך את החירות. אתה נמצא עם אנשים שאתה לא רוצה להיות. אוכל גרוע. ברור שמפחד. טוענים שאתה עדנה קרנבל, אתה באמת עדנה קרנבל? לא, אני גם לא רוצה להיות, לא רוצה להתעסק בפרסום, רוצה להיות בים, לעשות דברים שאני אוהב, לעשות הליכות. פלטות פירות. כן, לא מעניין אותי פרסום עם בית קרנבל. יש משהו שהם יכולים לעשות כדי להשתיק אותך? עוד הפעם, אם שופט נותן החלטה לא חוקית ואומר, תקשיב, אם אתה תפרסם את האמת, אנחנו בעצם נכלה אותך, אז מה נשאר לעשות? אז אתה לא תפרסם, למרות שאתה יודע שפוגעים לך בזכויות, כי כרגע יש לי מלא סרטונים שאני רוצה להעלות, ואני לא מעלה, כי אני יודע שמשטרת ישראל תבוא מחרת בדלת, למרות שההחלטה היא לא חוקית, והם לא צריכים לאכוף החלטה חוקית ולפעול כנגד שופט שפועל בניגוד לזכויות אדם, אבל הם לא עושים את זה, אז ברור שזה מפחיד. נתקלת בשופט או שופטת שניסו לעזור לך באמת? לא, לא היה אחד. יש בישראל חופש ביטוי? יש חופש ביטוי למי שרוצים שיהיה לו חופש ביטוי. החופש ביטוי הוא לא לכולם שווה בשווה. וזכויות אדם? גם, אין פה זכויות אדם, כי משטרת ישראל לא שומרת על זכויות האדם. אם הם פועלים בניגוד לפקודות ונהלי משטרת ישראל, הם כבר מפרים את הזכות שלי להליך הוגן, הם מפרים את הזכות שלי לשוויון בפני החוק. אם אתה ראש הממשלה ואני נותן לך כוח בלתי מוגבל, מה הדבר הראשון שאתה עושה? אני קורא לכל היועצים המשפטיים קורא ליועץ המשפטי של משטרת ישראל, קורא ליועץ המשפטי של הנהלת בתי המשפט ברק לייזר, קורא ליועץ המשפטי של משרד המשפטים, ומראה להם את הפקודות ונהלים, שואל אותם אם קראתם. ואם אתם קראתם, למה כל החבר'ה למטה לא יודעים מזה? כי אתם אמורים לדאוג שזה ינגן לפי מה שרשמנו. אמן ואמן. יועצים משפטיים, אנחנו כל פעם חוזרים לקטע הזה של יועצים משפטיים, יועמ"שים.
מה יהיה? אמיר מלמד, תודה רבה שבאת אליי וסיפרת את הסיפור שלך. כל אחד ייקח את זה למקומות שהוא רוצה לקחת את זה. אתה יודע, לא הפתעת אותי, אני מכיר את המערכת. אני קצת, משכן, העצבתי. כן. אבל יהיה בסדר. תודה רבה, אמיר מלמד, ואתם, כל מה שאתם צריכים לעשות כדי לתת לי רוח גבית, זה לעשות להירשם לערוץ, סאבסקרייב, זה בחינם, אנחנו יכולים על חינם, כאילו, אם נותנים לנו מה לא ניקח, ניקח. וגם לשתף כמה שיותר חזק, על מנת שאנשים יחשפו לתכנים, וירשמו גם לאתר עוד אנשים, וביחד זה כוח. כן, מה, אני לא עושה את זה מספיק. אז גם להירשם וגם לשתף. למה ככה? הנה, נפתח לי התיאבון, גם לשתף. יאללה, אמיר, תודה.